פותרים את הסכסוך היהודי-פלסטיני. איך מגיעים להידברות, לדו-קיום? אם תשאלו את צוות האומנים והגיקים של מיקי קרצמן, ראש מסלול הצילום בבית הספר בסיס לאומנות ותרבות, התשובה פשוטה. בעזרת קופסה שחורה אחת שהם בנו במו ידיהם. פגשתי אותם בכנס בסיס גיק קונארט וראיתי את המכונה שחושפת את ההבדלים בין הפרשנות הפלסטינית והישראלית ונותנת סיכוי לדו-קיום גם בין טכנולוגיה לאומנות. להבריג, לתכנת, לצייר, להלחים, לערוך, לנסר. בסוף שבוע גיקונארט בבית הספר בסיס לאומנות ותרבות, אומנים וגיקים משתעשו ביחד בפרויקטים משותפים. אבל גם בתוך הסצנה הלא נורמלית הזאת מצאתי קבוצה מיוחדת. הנה, יש לי פה הכרזת העצמאות. שלום. שלום. מה אתם מחפשים? כנראה שנבנה שני צדדים של מלחמה. אז אנחנו נפיץ שני שידורי רדיו, אחד מהצד הפלסטיני ואחד מהצד הישראלי ב-1948. אנשים נוטים להאמין שיש אמת אחת ושיש כאילו רק פרשנות אחת. המטרה שלנו פה זה לחשוף את הפרשנות השונויות ואת הפרספקטיבות השונים בו זמנית. זה קופסה שחורה של מטר, מטר וחצי. אתה יושב על כיסא, מכניס את הראש מלמטה לתוך הקופסה, אז הכל בעצם שחור. אתה בחלל שהוא קצת, עברה שהיא קצת שונה ורק קצת אחרת. ומולך יש מסך שהוא חצוי לשניים, וגם אוזניות שמעל הראש. אנחנו מנסים לראות איך תהיה האינטראקציה והחוויה לחוות את שני העולמות באותו רגע. זה המטרה. אנחנו אולי נעשה משהו שאתה תוכל להזדהות יותר עם צד אחד, ואז אתה תסנן את הקול של הצד השני, שזה מה קורה בפועל, כאילו, שאתה שומע משהו ואתה מתייחס לצד אחד יותר. אבל זה טכנולוגיות שאני לא מבין בהם. מה יקרה לי כשאני אקשיב לכל הדברים ביחד? אתה לא תצא מהקופסה אותו דבר כמו שנכנסת. ואם אני שואל על ציר הזמן והתכלית, עכשיו יום שישי, 1:10. לא, אל תלחיץ, עזוב, אל תלחיץ, אל תלחיץ, אני רק עובדים, אל תלחיץ. בהצלחה. תודה רבה, תודה. השארתי את מיקי, חסן, שורוק ושאר החברים לעבוד, ויצאתי לבדוק מה קורה בקבוצות האחרות. תסתכל מה יש כאן, חשמל, לא יודע מה זה, מנורה, פרוטזה. בוא נברח. זה שני הכפתורים. זה השנת. כן, אבל בחושך לא יראו אותם. צריך אולי להביא איזה משהו זוהר. כן. 24 שעות אחרי, שניכם קצת לא מגולחים. אבל אצלו זה סטייל. אבל אני מבין שמפרויקט דו-לאומי לקידום ההבנה, בניתם מתקן עינויים של השבק. כן, משהו כזה. כן, זה מה שיצא. והם רוצים להכניס אותי לתוך זה. כאילו, אנחנו מחליפים תפקידים. זה גיקון. יש פה קופסה שהצבנו אותה ויש בסופה, פה יש את המסך, יש אייפד, והוא מחובר גם למערכת חיישנים שמזהה נגיד את המיקום של הבן האדם בתוך קופסה. יש גם משחק שמטרתו לראות שכולנו בסוף בני אדם ואנשים, אז הוא מראה סדרה של תמונות של אנשים יהודים וערבים, ואתה כמשתמש צריך לזהות אם זה ערבי או יהודי, מזהות שני כפתורים. פוליטיקלי קורק. פוליטיקלי קורק. ערבי. צדקתי, יהודי, צדקתי. מהניסיונות שלנו זה מעל ל-40% טעויות בין כל האנשים שהיו כאילו ב... ואז כשאתה טועה יש לך יריעה לאוזניים. כן, נכון. טעיתי. היא ערבייה. נו, הייתי לא רע. כן. יכול לעבור במחסום. כן. דו קיום היה לפחות בתוך הצוות. רגע לפני סיום.